מעולה שחזרתם אלינו למיי מיוזיק מגזין, מגזין המוזיקה שלכם, כאן בערוץ 24. להקת אנרגיה חולנית, להקה משעשעת ושונה, יש לומר, חוגגת בימים אלה בר מצווה. אנחנו נפגוש אותה בצילומי הקליפ החדש שלהם לשיר Made in Japan. היה מדהים, בואו נראה. להקת אנרגיה חולנית, אתם מכירים אותם? מה לא? נורא מוזר שאתם לא מכירים אותם, מתחשב בכך שהם קיימים 13 שנה, הוציאו 3 אלבומים, ובכלל הם נחשבים לסוג של קלט. אנחנו נבדוק את הסיפור מאחורי הקלט הזה, הם עכשיו ממש כאן מצלמים קליפ חדש, שממש ברגעים האלה עסוקים מאוד. תכין אותם כבר עם המצלמות, שירקדו ביחד איתכם, ו... אוקיי, אני רוצה לנגן. מה העניינים, אריה? בסדר גמור. מה עם אנרגיה חולנית? אתם קיימים משהו כמו 20 שנה, משהו כזה, לא? פחות, לא נסתכל. 18. לא, גם לא, גם לא. לדייק, מ-92. מבחינה סגנונית, כן? אתה הגדרת פעם את אנרגיה חולנית כפופ למחשבה. תאר, הדגם וספר. אנחנו כותבים על... על מחלות נפש, אבל מחלות נפש טובות. מופיעים, מוצאים זה, מה? מי כמוך יודע שאנחנו מופיעים בתדירות שלא הייתה מביישת אף להקת פופ בעולם. אנחנו מופיעים בממוצע 2-3 בשבוע. זה מין מיתוס כזה של זמרות אצלכם בלהקה שחייבים לדבר עליו. סולניות. סולניות. כן. שאם אתם שם בבית זמרות ותצרפו יום אחד לאנרגיה חולנית, יש סיכוי שאחרי זה נורא... סיכוי שתצליחו, נכון? בעקבות ההצלחה של פרט כהן, קרין אופיר וכו'. כן, כן. כן, אז אתם עושים, אולי תעשו מין כוכב נולד כזה לזמרות של אנרגיה חולנית, ואז אנשים יבואו, ישירו ויצליחו אחרי זה. תחשבו על זה, ריאליטי של אנרגיה חולנית. תראה איזה יופי זה עובד עם צביקה פיק. מה זה כוכב נולד? את שמעת על ההיסטוריה של סולניות הלהקה? כן, כן, אני בקיאה בהיסטוריה. אז בואי רק ספרי לי עכשיו שאף אחד לא שומע מהלהקה שזו הסיבה שאת כאן, שרה. מה, בשביל להתקדם? להגיע לגדולה אחרי. לא, ממש לא. לא? זה מקפיצה מטורפת. אתה מכיר את הלהקה כבר הרבה זמן. למה אתם עושים כל כך הרבה קליפים לאלבום אחד? קודם כל, הקליפים זה לא בשביל הצופים. אל תכניעו לעצמכם עד כדי כך. הקליפים זה בשבילנו ובגלל זה אנחנו עושים אותם טוב. מה רואים בקליפ? קודם כל, אני לא אגלה לכם הכל, אבל... תן לנו ספוילר קטן. אז את האמת היא, זה סיפור מאוד פשוט ומאוד כואב, שנקרא Made in Japan, על גיישה ביפן, שמכאן אתה יכול להסיק פחות או יותר מה זה גיישה ביפן. לצורך העניין הבאנו גם את אהרוני, שמבחינתנו... השף, בכבודו ובעצמו. מה אתה עושה בקליפ של אנרגיה חולנית? איך נגעת לפה? אמרו לי לבוא, באתי, אני נראה טוב את צייטן. כן, אתה אוהב את המוזיקה שלהם? אין לי מושג. אתה לא כך מכיר. לא. אז רגע, אז מה התפקיד שלך בקליפ Made in Japan? לבשל תקליטים. וסלילים והכל. הוא מבשל מוזיקה כמו שבישלו פעם. מה שבטוח הבאתי סכין יפנית אחת. שלא יהיה ספק. זה ממש כמו הוא מקיל ביל. לגמרי. מדהים.